אוקיי, אנחנו בדוגמה ראשונה של פיתוח פונקציה לטורפויה ממשית, תזכור את כמה מושגים, אז e במינוס פי פאי, אנחנו מסמנים את המרחב של הפונקציות הרציפות למקוטעין, פונקציה רציפה למקוטעין אם היא רציפה פרט למספר סופי אולי של נקודות, אז יש לי פונקציות שמוגדרות בקטע מינוס פי פאי, הן רציפות והן מקבלות ערכים מרוכבים, אז על המרחב הזה זה מרחב וקטורי ליניארי, אפשר להגדיר עליו את המכפלה הפנימית הזאת. המערכת הזאת של הפונקציות האלה היא מערכת אורתונורמלית, זאת אומרת כל פונקציה כזאת, הנורמה שלה, זאת אומרת שורש של מכפלה פנימית עם עצמה, דברים שעשינו בשור שעבר, אז כל פונקציה כזאת, הנורמה שלה היא 1, והמכפלה של כל 2 כאלה, כמו שמוגדר פה, היא 0. במונחים של ליניארי זוכרים, זה כאילו וקטורים באורך 1, ומונחים אחד לשני. אוקיי, אז אנחנו מגדירים את מקדמי פוריה להיות A0, המקדם הראשון זה 1 חלקי פאי אינטגרל ממינוס פאי עד פאי של F. AN זה, אפשר להסתכל על זה כמו הטלה של הפונקציה F על קוסינוס NX, BN זה הטלה של F על סינוס NX, והטור פוריה שמתקבל אחרי שמחשבים את המקדמים האלה, זה הטור הזה, זאת אומרת מציגים פונקציה כסכום, כמו הפיתוח לטור טוילור, אבל עכשיו זה טור פוריה, והגל הזה זה בגלל שההתכנסות הזאת היא, כן, צריך שהטור הזה יתכנס במידה שווה כדי שבאמת אפשר יהיה להגיד שהפיתוח קיים. בסדר? אז אוקיי, אז תרגיל ראשון, חשבו טור פוריה בקטע מינוס פאי פאי של הפונקציה fx, כאשר x גדול שווה מ-0, f שווה 1, וכש-x קטן מ-0, אז f שווה למינוס 2. אז טכנית מה שעושים זה מה שבעצם כבר נתון לנו הכל, רק צריך לחשב את כל האינטגרלים. כן, צריך לחשב את המקדמים, צריך לחשב את a0, כאילו עבור n0 צריך לחשב את האינטגרל הזה, עבור ה-an אם צריך לחשב את האינטגרלים האלה לכל n, עבור ה-bn אם צריך לחשב את האינטגרלים האלה, ו... אלה ה-AN וה-BN שמתקבלים הם המקדמים. בסדר? אז בואו נעשה את זה. אז אוקיי, אז מה זה A0? A0 יהיה 1 חלקי פאי אינטגרל ממינוס פאי עד פאי של F. עכשיו, אבל F מוגדרת אחרת על X'ים חיוביים ושליליים. אז יהיה 1 חלקי פאי ממינוס פאי עד 0 של מינוס 2. כן, אתם יכולים נסתכל אחורה, זה איך ש-F מוגדרת עבור X שליליים, ועוד 1 חלקי פאי אינטגרל מ-0 עד פאי של 1 dx עבור X חיוביים, אז זהו נכון, כי אינטגרל, מה זה אינטגרל של מינוס 2? זה מינוס 2x, אז יש לי מינוס 2 כפול 0, מינוס, כן, אז... כן, אז אתם יכולים להסתכל פה, זה יוצא מינוס מינוס מינוס. אז, כן, למעלה אם אני מציבה את 0 זה 0, אז יש לי 0 מינוס, אחר כך יש לי מינוס 2x כפול, במקום x אני מציבה, זה מינוס 2 כפול מינוס פאי, אז פה זה יוצא חיובי, אז זה מינוס 2 פאי, אבל יש לי פה עוד חלקי פאי, אז יחד זה יצא מינוס 2. בסדר, אז האינטגרל הראשון יוצא מינוס 2, האינטגרל השני יוצא, שוב אפשר, כן, אינטגרל על 1 זה x, ואני מציבה פאי מינוס 0, יוצא פאי, אני מכפילה בחלקי פאי, יוצא 1. מינוס 2 ועוד 1 זה מינוס 1. אז a0 זה מינוס 1. אז מה זה an? אז an, שוב, אתם יכולים לסתכל למעלה, זה 1 חלקי פאי, אינטגרל ממינוס פאי עד פאי, של fx קוסינוס nx. נסתכל על זה ככה, קודם מטילים על הפונקציות הזוגיות שזה קוסינוס, אחר כך מטילים על הפונקציות האי-זוגיות שזה סינוס. אז 1 חלקי פאי, אינטגרל ממינוס פאי עד 0, כן, שהוא הפונקציה מוגדרת אחרת עבור שלילים וחיוביים, אז מינוס 2, ככה הפונקציה מוגדרת עבור x'ים קטנים מ-0, קוסינוס nx, dx, ועוד 1 חלקי פאי, אינטגרל מ-0 עד פאי, של 1 כפול קוסינוס nx dx, שזה שווה, אז יש לי מינוס 2 לכל צד החוצה, זה מינוס 2 חלקי פאי, אינטגרל של קוסינוס nx זה סינוס nx חלקי n, ואנחנו בין מינוס פאי ל-0, ועוד 1 חלקי פאי,
שוב, אינטגרל של קוסינוס זה סינוס nx וkn בין 0 לפאי. אוקיי, אז שימו לב שסינוס של 0 זה 0, סינוס של כפולות שלמות של פאי זה 0 גם, נכון? אם יש לנו את מעגל היחידה, הסינוס זה היתר על ציר y. אז כשאני ב-0 היתר על ציר y הוא 0, וכשאני ב-pi היתר על ציר y הוא 0, או כפולות שלמות של פאי. או במחשבון, פשוט, אבל צריך לכל n, צריך להבין את זה על המעגל, אז זה שווה 0. אוקיי, אז כל ה-anים שווים 0, אז מה אפשר להגיד על ה-bnים? אז, ושוב, אנחנו מדברים על כל n גדול שווה 1, אז 1 חלקי פאי, אינטגרל ממינוס פאי עד פאי של fx סינוס nx dx. אז שוב, יש לי 1 חלקי פאי כמו קודם, בין מינוס פאי ל-0 זה מוגדר אחרת, זה מוגדר להיות מינוס 2 סינוס nx dx, ועוד 1 חלקי פאי אינטגרל מ-0 עד פאי של 1 כפול סינוס nx dx. אוקיי, אז למה זה שווה? כן, זה הרבה אינטגרלים של סינוס nx, קוסינוס nx, זה מכפלות שלהם. יש כמה סרטונים לפני הסרטון הזה שמראים הרבה מכפלות של סינוס nx, קוסינוס nx ועוד סוגים, אז שווה לראות את זה אם אתם לא כל כך, כן, לא כל כך זוכרים את הסיפורים האלה. אז איפה אנחנו? 1 חלקי פאי. בסדר, אז אני עושה עכשיו את האינטגרל, בסדר? אז שוב, המינוס 2 כבר יכולה לצאת החוצה, זה מינוס 2 חלקי פאי. אבל אינטגרל על, אוקיי, אינטגרל על סינוס זה מינוס קוסינוס, אז כבר אפשר להעלים את המינוס הזה ולהתייחס לכאל קוסינוס, אז זה קוסינוס nx חלקי n ממינוס פאי עד 0, מינוס 1 חלקי פאי, אז שוב, זה מינוס קוסינוס, אז פה יש פלוס, אז המינוס כן רלוונטי. קוסינוס nx חלקי n, מ-0 עד פאי. אוקיי, זהו כמעט, רק צריך להבין עכשיו איך קוסינוס מתנהג. כן. אז קוסינוס, קודם כל קוסינוס של 0 זה 1, בסדר? אבל מה קורה עם קוסינוס של כפולות של פאי? אז קוסינוס של 1, קוסינוס של 0 כפול פאי, זה 1. קוסינוס של 1 כפול פאי זה מינוס 1. קוסינוס של 2 כפול פאי, כן, אז קוסינוס n פאי, זה כל הזמן יחזור עכשיו הדבר הזה שאני אומרת, אז בואו נכתוב את זה. אז קוסינוס, קוסינוס n פאי שווה. אז כאשר, ואני מדברת על n טבעי, לא על n שווה 0, סתם הדוגמה, עכשיו מתחילים מ-n שווה 1, אז כאשר n זוגי, בסדר, זה כמו קוסינוס 2 פאי, קוסינוס 4 פאי, זה כאילו כמו קוסינוס 0. זה קוסינוס של סיבובים שלמים, שזה 1. וכאשר n e זוגי זה מינוס 1. אז זה כל הסוף של כל הפתרונות האלה, הוא תמיד לוקח בחשבון את העובדה הזאת. אז יהיה לי עכשיו 2 חלקי פאי כפול מה? אז קוסינוס 0 זה 1, פחות, מה זה קוסינוס מינוס n פאי? קוסינוס מינוס n פאי זה כמו, כן, איך אני אומרת את זה אחרת, הדבר שאמרתי פה? אני יכולה גם לכתוב שקוסינוס n פאי שווה, אני מדברת רק על n טבעיים, מינוס 1 בחזקת n. אז אם n שווה 1 זה יהיה מינוס 1, אם n שווה 2 זה יהיה 1, אם n שווה 3 זה יהיה מינוס 1 וכולי. אז מה שכתבתי בכחול זה דרך קצרה לרשום את מה שכתבתי באדום, וככה נראות התשובות. אז יש לי מינוס, עכשיו יש לי מינוס 1 בחזקת n, כי זה בדיוק קוסינוס n פאי, זה כמו קוסינוס מינוס n פאי. כן? זה חצאי סיבובים, לא משנה קוסינוס n פאי, קוסינוס 1 כפול פאי זה ללכת ככה, אבל אני מגיעה לפה. קוסינוס מינוס 1 כפול פאי זה ללכת ככה, אבל אני עדיין מגיעה לפה. בסדר? אז מינוס 1 בחזקת n, אם תרצו את הסרטון הזה אז תגידו לי, אני עושה את זה כדרך אגב כי זה לא הנקודה פה בתרגיל, לחלק ל-n שפשוט היה שם, ועוד 1 חלקי פאי, בסדר? אז אוקיי, אם אני לוקחת פה, טוב בוא נעשה רגע מינוס 1 חלקי פאי, עכשיו מה יש לי פה? קוסינוס n פאי זה שוב, זה מינוס 1 בחזקת n, מינוס 1 לחלק ל-n.
בסדר? אבל המינוס הזה אני יכולה להכניס אותו פנימה. אז מה זה יהיה להכניס אותו פנימה? זה יהיה מינוס 1 בחזקת n כפול מינוס 1 בחזקת 1. פה זה n. אז זה יהיה, קודם כל זה נשאר. עכשיו אני הופכת את זה לפלוס. אז פה יש לי המינוס מינוס 1 יהפוך להיות 1. אז ה-1 פה בצד ימין אני מתחילה איתו. עכשיו יש לי ועוד, אני ארשום מינוס 1 בחזקת n כפול מינוס 1, שזה מינוס 1 בחזקת n ועוד 1, לחלק ל-n. בסדר, אז אוקיי, זה כמעט זה, אבל בדרך כלל רושמים את התשובות האלה בצורה אפילו עוד יותר... כן, אז מה זה bn? קודם כל a-nים ראינו שהם 0, אבל מה זה bn-ים? אז מה קורה עם n זוגי פה עכשיו? אם n זוגי יש לי 1 מינוס 1 פה, שזה 0, ופה יש לי גם 1, נניח n שווה 2, אז זה 1 ועוד מינוס 1 בשלישית, שזה 1 מינוס 1, זה 0 גם. אז 0 עם n זוגי, ובדרך כלל רושמים n מהצורה 2 k, k טבעי. ומה קורה עכשיו עם n אי זוגי? אז פה זה, יש לי 1 מינוס 1, זה 1 ועוד 1, זה 2. אז זה 4... חלקי, כן, אז זה 1 חלקי פאי, אני מכניסה פה את ה-2 פנימה, 2 כפול 2 חלקי n זה 4 חלקי n, ועוד מה? אוקיי, אז שוב יש לי פה 1 ועוד n אי זוגי, אז זה 1 ועוד 1 זה 2 חלקי n, כאשר n מהצורה 2 k מינוס 1, k טבעי, זאת אומרת, קיבלנו שהבי k זה 0, כאשר n מהצורה 2 k, ומה זה 6 חלקי n פאי? 6 חלקי n פאי כאשר n אי זוגי, בסדר? k טבעי. זאת אומרת 1 ו-2, 3 וכולי. אוקיי, אז איך נראה הטור? כן, אנחנו עדיין, כן, אז fx, הפונקציה שהייתה נתנה לנו בשאלה, שווה. קודם כל אמרנו a0, חלקי 2, כן, אני עכשיו הולכת הייתה הנוסחה האחרונה שהייתה למעלה, אני פשוט מטיבה בה, כן, אני אראה אותה רגע, זה הנוסחה הזאת, בסדר? אז ה-F הזאת, ואני מציבה פה עכשיו, אז אני שם את ה-F חלקי 2, ה-A-N אם זה 0, וה-B-N אם אני אציב אותם. אז A-0 היה... יש לנו מינוס 1 חלקי 2, ועוד סכום n מ-1 עד אינסוף, ה-an'ים יתאפסו, אז אנחנו נשארים רק עם bn. אז 2n מינוס 1, רגע, אנחנו ב-6 חלקי 2n מינוס 1. אז 6 חלקי 2n מינוס 1, פאי, כפול סינוס 2n מינוס 1 x. בסדר? זאת אומרת ה-n, אני לא יכולה לשים פה n כי n הולך מ-1 עד אינסוף ואני רוצה שהמקדמים הזוגיים יתאפסו. אז אני שם 2n מינוס 1, אז כש-n שווה 1 יהיה לי 6 חלקי 1 כפול פאי ופה יהיה לי 1. כש-n שווה 2 יהיה לי 6 חלקי 4 מינוס 1, שזה 3. בסדר? זאת אומרת, פה בפנים יהיה לי רק את ה-n'ים האי-זוגיים.